right, partner. Keep on rolling, baby. You know what time it is. Don't you feel it growing day by day? People are getting ready for the news. Some are happy, some are sad. מה קורה חבר'ה? מה קורה? רעננה, מה באתם עד הגליל? מה זה עד הגליל? מה זה רחוק? תגידו, ומה אתם פייבוריטים? אתם מוכשים היום? לא. שנה הבאה בליגת העל. האיש הכי פורסם בצפון, מה אתה אומר על האירוע הזה? משהו בלתי רגיל, נהדר, נפלא, הכנסנו כדורגל וממנט, אני חושב שזה מוסיף לנופח הגלילי פה, יש פה הרבה שחקנים, ואני שמח מאוד. נשחק!
גדולים, כל הכבוד לכם, באמת. נתחיל בטורניר הכדורגל. קודם כל המון תודה ליוסי ראוך שארגן את הטורניר. במקום ראשון, יוסי ראוך אימן את הקבוצה, כל הכבוד. קיבוץ כפר בלום. טוב, לא רואים. מקום ראשון, דקה צהל, הרבה מחיאות כפיים. לזיו מעוז, טל מהדרום, איתמר בלצר ואהוד פרץ, בבקשה. מקום ראשון, אני לא יודע מה אוכלים שם ברעננה, אבל הם מאוד גבוהים, סיפור מצוין. כל הכבוד. חבר'ה, כל הכבוד, יפה מאוד. אז כל הכבוד לחשוב. כל הכבוד, מקום ראשון ברמנה. כל הכבוד, ויקה. על הפנטרות, כל הכבוד. מקום! מקום! בריסבק! בדיוק, אגב, איך אמרו? איזה להקה! איזה מטופח. איזה מתנפח. איזה ענק. איזה אח. איזה אח. איזה שחקן. אה, זה וידאו, זה פשוט. Good job, guys. Thank you. Good job, okay. Get it! Yo!